שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה, פרק 362, האבולוציה של הכלבים. הפרק בחסות חיותה, ביטוח חיות מחמד לכלבים ולחתולים. פרטים בסוף הפרק. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. עושים היסטוריה. עם רן לוי. טוב, אתה מוכן, שחר? כן. רגע. תכירו, זה שחר, בן 13, הבן האמצעי שלי. איך קוראים לך? שחר. לוי. ארצ'י. הוא מפריע פה. ארצ'י מנסה לאכול את המיקרופון. כן. אוי, זה חמוד. וזה ארצ'י, גולדן רטריבר מעורב, בן שנתיים, שאימצנו כשהיה רק גור קטן. כמה זמן יש לנו את ארצ'י? שנה וחצי, שנה, משהו כזה. ארצ'י הוא החבר הכי טוב בעולם של שחר. נגיד אם הייתי אומר לך מ-1 עד 10, כמה ארצ'י חמוד? 8.5. גם אני אוהב את ארצ'י, כמובן. הוא חמוד והוא מתוק, וכשאני מגיע הביתה אחרי יום מתיש בעבודה, ארצ'י הוא היחיד שיקפוץ עליי בשמחה, גם בלי לרצות ממני כסף. אבל עם כל זה שהוא חמוד ומתוק, צריך גם לומר בכנות שארצ'י הוא, מה לעשות, טיפש כמו נעל. אם הייתי שואל אותך בסולם 1 עד 10, כמה ארצ'י חכם? מינוס 100. הוא די אידיוט אבל. כאילו, זה לא בקטע של להעליב. אנחנו אוהבים את ארצ'י. אבל אם היה דבר כזה, מבחן פסיכומטרי לכלבים, ארצ'י היה מוציא נכשל. אם הכדור שלו נתקע מאחורי כיסא, אפילו כיסא שאפשר להזיז בקלות, ארצ'י הסתכל עליי כאילו ביקשתי ממנו לפתור את משוואת הגלים של שרדינגר. הוא יכול לבוא אליי עם כדור בפה כדי שאזרוק לו אותו, ושנייה אחר כך, אחרי שכבר זרקתי לו את הכדור, לשכוח לגמרי מכל העניין. בחיי, אם ארצ'י היה ציפור, הוא היה אף ברוורס. ועוד משהו, לא רק שהוא טיפש כמו כדורסל מפונצ'ר, ארצ'י גם משיל שערות בכמות היסטרית. בחיי, אם אתם לא הייתם יודעים שיש לי כלב, הייתם בטוחים שאני מגדל כבשה בבית. זה עכשיו נופל באיזה פוזות מטומטמות. נראה קצת דביל עכשיו. הוא מקופל עם הרגליים הפוכות. כן. אבל הוא חמוד. הוא מאוד חמוד. וכל זה מוביל אותי לנקודה מעניינת. ממצאים גנטיים ועדויות ארכיאולוגיות מוכיחים מעבר לכל ספק כי אביו הקדמון של הכלב המודרני הוא הזאב האפור. מין נכחד של זאבים, ממנו התפצלו הכלבים והזאבים המודרניים לפני כ-20 עד 40 אלף שנה לערך. אבל תאמינו לי, 5 דקות עם ארצ'י יספיקו לכם כדי להבין שישנם הבדלים גדולים ומשמעותיים מאוד בין זאבים וכלבים. המישור הראשון שבו באים ההבדלים האלה לידי ביטוי הוא המישור הפיזי, מבנה הגוף והיכולות האתלטיות של בעל החיים. דוקטור תדהר קליין הוא וטרינר ותיק שהקים בחיפה את מוריה, מרכז רפואי וטרינרי שהוא למעשה בית חולים לכל דבר, לכלבים ולחתולים. במקרה, תדהר גם היה המפקד שלי בצבא, אז ניצלתי את ההיכרות שלי איתו כדי לשאול אותו על ההבדלים הגופניים בין כלבי הבית וקרוביהם הזאבים. הזאב כבעל חיים פראי או בטבע מראה מנגנונים לפעמים שונים או עוצמתיים יותר מבעל החיים, מהכלב שהוא, לדוגמה, חלק מהחושים שלו יכולים להיות מחודדים יותר. לדוגמה, כלבים עם אף פחוס, חוש הריח שלהם או יכולת הקירור שלהם יכולה להיות פחותה מהזאב שיש לו חתיכת רדיאטור מקדימה, ארוך עם המון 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 אזורי חישה ואזורי יכולת החלפת חום קור, כנ"ל גם יכולת הצייד שלו. הראייה שלו יכולה להיות טיפה משופרת בזמנים מסוימים, המלטעות שלו, השיניים שלו בנויות בצורה מיטבית יותר לתפוס את הטרף
יכולת אולי הקומוניקציה שלו לעבוד בלהקה טובה יותר מאשר כלבי הבית, חוש שמיעה מפותח מאוד, חוש ריח מאוד מפותח שיש לכלביים, וכמובן יכולת אתלטית. הזאבים יודעים לרוץ עשרות קילומטרים בלהקה אחרי צייד, או לחילופין להכין את הקרקע לצייד, וזה לרוץ מרחקים ארוכים. היחס שלהם בין עצם לשריר הוא נכון, אין כמעט שומן מיותר. לא רק שהזאבים הם בעלי חושים מחודדים יותר ובעלי יכולת אתלטית טובה יותר מזו של קרובי משפחתם הכלבים, הם גם שונים מהם מבחינה חיצונית. לזאבים יש רגליים ארוכות יותר מאלה של הכלבים, הפרווה שלהם בעלת צבע אחיד, לעומת הכתמים הלבנים והצהובים שאפשר למצוא בפרוותיהם של כלבים רבים, האוזניים שלהם זקופות, לעומת האוזניים השמוטות של ארצ'י, וישנם עוד הבדלים רבים נוספים. המישור השני, שבו אפשר לראות הבדלים משמעותיים בין כלבים וזאבים, הוא במישור הקוגניטיבי. מסתבר שארצ'י שלי הוא לא כזה מיוחד. מחקרים רבים הוכיחו שכלבים הם הרבה פחות טובים מזאבים בפתרון בעיות. למשל, במחקר שערכה פרופסור בריג'יט פון הולט מאוניברסיטת פרינסטון בשנת 2017, היא לקחה קופסה סגורה ושמה בתוכה נקניקייה. 10 זאבים שגדלו בסביבה אנושית מאז שהיו גורים, ו-18 כלבים מגזעים שונים קיבלו הזדמנות לנסות ולפתוח את הקופסה כדי להגיע לנקניקייה שבפנים. 8 מתוך 10 הזאבים הצליחו במשימה, לעומת 2 בלבד מתוך 18 כלבים. די מביך, אתם חייבים להודות. כלבים הם גם הרבה פחות טובים בעבודת צוות. בניסוי אחר התבקשו זוגות של זאבים למשוך יחד חבל כדי לפתוח כלוב ובו מזון. 5 מתוך 7 זוגות של זאבים הצליחו לעבוד יחד בשיתוף פעולה כדי לפתוח את הכלוב. 8 זוגות של כלבים ניצבו בפני אותו האתגר, ושוב, כישלון מביך. רק זוג אחד הצליח לפתוח את הכלוב. אז כן, אין מה לעשות. הכלבים שלנו הרבה פחות חכמים מהזאבים. ההבדלים הברורים בין הזאבים והכלבים מציבים לנו שאלה מסקרנת. האבולוציה, אנחנו יודעים, פועלת בקבועי זמן ארוכים. בעלי החיים משתנים בדרך כלל בקצב איטי מאוד. אבל הכלבים והזאבים כאמור התפצלו מאביהם הקדמון המשותף לפני כ-20 עד 40 אלף שנה בלבד. הרף עין במונחים אבולוציוניים. איך קרה אם כן שהכלבים השתנו באופן כל כך דרמטי ביחס לזאבים בפרק זמן כל כך קצר? החשד המיידי לגבי פתרון התעלומה הזו נופל על גורם יוצא דופן יחסית בהיסטוריה של האבולוציה של הכלבים, הביות. בניגוד לזאבים, כלבים הם בעלי חיים מבויתים. זאת אומרת, לבני האדם הייתה השפעה ברורה על האבולוציה שלהם. אם אנחנו רוצים להבין כיצד התפתחו הכלבים וכיצד קיבלו את התכונות המוכרות לנו כיום, כנראה שאנחנו צריכים לבחון לעומק את תהליך הביות הזה. לרוע המזל, מסתבר שזה לא כל כך פשוט. העדויות הארכיאולוגיות מראות בבירור שהכלב הוא בעל החיים הראשון שבוית על ידי האדם. הרבה לפני הפרה, הסוס והכבשה למשל. מה שהשרידים הארכיאולוגיים לא יכולים לספר לנו, הוא כיצד בדיוק בויתו הכלבים הראשונים. זאת אומרת, מדוע ואיך הפכו אותם זאבים קדומים לכלבים שמוכרים לנו כיום. מכיוון שכך, החוקרים הראשונים שעסקו בשאלה הזו נאלצו להסתמך בעיקר על עדויות עקיפות יותר, כגון ממצאים ארכיאולוגיים לגבי אורח חייהם וצרכיהם של בני האדם הקדומים שאולי היו אלה שביתו את הזאבים הראשונים. למשל, אנחנו יודעים שבני האדם הקדומים היו ציידים ולקטים ושהיו להם אויבים טבעיים רבי עוצמה, כגון הטיגריס וחיות טרף אחרות. לכן סביר להניח שהשימוש שעשו בני האדם באותם כלבים ראשונים היה לשם עזרה בציד או הגנה מפני אותם איומים חיצוניים. לכן התיאוריה המסורתית גורסת שהכלב המודרני הוא תוצאה של ברירה מלאכותית על ידי בני האדם. זאת אומרת שאנחנו בחרנו את הכלבים שהיו הכי מוצלחים בביצוע המשימות שיעדנו להם. למה הכוונה?
אז לטובת ההסבר, גנבתי, ללא שמץ של בושה, כמה מהדמויות המיתולוגיות של דורון פישלר מהפרק של התשובה שעסק בשאלה למה לאוכל רע יש טעם טוב. הסיפור הולך כך. נניח שיש לנו ציידת לקטת קדמונית בשם אג. יום אחד, אג והחבר שלה הולכים ביער ומגלים מאורת זאבים ובה כמה גורי זאבים קטנים וחמודים. אג תמיד רצתה ילדים, אבל לא ממש משתגע על הרעיון, כי הוא מעדיף לישון עד מאוחר ולשחק פיפה בפלייסטיישן שלו. זאת אומרת, פלייסטיישן מאבן. בכל אופן, אג מסתובבת ליד המאורה מדי פעם ושמה לב שאם הזאבה לא חוזרת הביתה. אולי קרה לה משהו. הגורים הקטנים והחמודים מייללים ברעב, ואג מחליטה שאם לא רוצה ילדים, היא תאמץ לעצמה גור זאבים. היא בוחרת את אחד הגורים, למעשה גורה, וחוזרת איתה למערה שלהם. אג ומגדלים את הגורה שלהם, שקוראים לה ודי מהר, מפסיקה להיות גורה חמודה ומתוקה וגדלה להיות זאבה בוגרת עם שיניים מהסוג שגורם לך לרצות לבקר את סבתא כדי לבדוק שהכל בסדר. אז ואג קושרים את הזאבה שלהם לעמוד ומציע בעדינות שאולי הגיע הזמן להיפטר לפני שהזאבה תצליח להשתחרר ותעשה מהם שוארמה. אבל אג מזכירה לו את הפעם ההיא שטיגריס התקרב למחנה שלהם בלילה ונעמה עליו והבריחה אותו. אז ואג מחליטים שבכל זאת שימושית ומשאירים אותה. יום אחד זאב חתיך עובר במקרה באזור ונכנסת להיריון. כשהגורים שלה נולדים, אג ומחלקים אותם לחברים שלהם וואה ו... גור הזאבים שקיבלה וואה מתגלה בחלוף הזמן כחסר תועלת. לא רק שהוא גדל להיות זאב בוגר ומפחיד שצריך לקשור אותו לעמוד, הוא גם לא נוהם על טיגריסים שמתקרבים למחנה. אז וואה קוראת לבודו בודו, השף השוודי של השבט, שעושה מהזאב חסר התועלת ארוחת ערב. הגורה שקיבל לעומת זאת היא אחלה, ביחס לזאב בכל אופן. עדיין חייבים לקשור אותה לעמוד, אבל היא נוהמת על זרים שמתקרבים למחנה, ואתם יודעים מה? השיניים שלה גם קצת פחות מאיימות ומפחידות מאלה של הזאב ממוצע. אז ממשיך להכיל את הזאבה שלו, עד שגם לה נולדים גורים חדשים, וחוזר חלילה דור אחר דור אחר דור. זו תיאוריית הברירה המלאכותית שמסבירה איך בני האדם ביטו את הזאבים הפרועים והפכו אותם לכלבים המודרניים. הפרט החשוב בסיפור הזה הוא האופן שבו החליטו חברי השבט מי מגורי הזאבים יחיה ומי לא. רק הזאבים המועילים והפחות מפחידים זכו באפשרות להתרבות ולהעמיד צאצאים. הגורים המאיימים והלא מועילים לא שרדו. לאורך מאות ואלפי דורות, הלחץ המלאכותי הזה הביא להיווצרותו של הכלב החמוד והמועיל שאנחנו מכירים היום. במילים אחרות, על פי תיאוריית הברירה המלאכותית, אנחנו הם אלה שגרמנו לכלבים להיראות ולהתנהג כפי שהם נראים ומתנהגים היום. תיאוריית הברירה המלאכותית הייתה במשך שנים רבות ההסבר המדעי המוביל והמועדף לגבי האופן שבו בויתו הכלבים, אבל יש לה בעיה. זאבים לא אוהבים בני אדם. במקרה הטוב, זאב ממוצע ישאף להתרחק מבני האדם ככל שהוא רק יכול, ובמקרה הרע, הוא עלול לתקוף אותו, לפצוע ואפילו להרוג אם הוא מרגיש מאוים או בתחרות על מזון. לאורך רוב ההיסטוריה האנושית, זאבים ובני אדם היו אויבים מרים שנאבקו על אותם מקורות מזון ואזורי מחיה. ניסויים רבים שנעשו במרוצת השנים לימדו אותנו שגם אם לוקחים גור זאבים ומגדלים אותו בסביבה אנושית לחלוטין עם המון אהבה וליטופים, הוא עדיין גדל להיות זאב על כל המשתמע מכך לגבי ההתנהגות שלו כלפי בני אדם. ברוב המכריע של המקרים, גם אם הזאב המאומץ לומד להסתדר עם האדם שאימץ אותו, הוא עדיין יהיה תוקפני וחשדן כלפי בני אדם אחרים. במילים אחרות,
תהליך ביות הוא לא משהו שקורה בתוך תקופת חיים אחת, או אפילו דור אחד או שניים. זהו תהליך ארוך, שעשוי לקחת מאות ואלפי שנים. ובמצב כזה, קשה להבין מדוע שבני האדם יתאמצו ויגדלו דור אחר דור אחר דור של זאבים חשדניים ותוקפניים, שבשלב הזה נזכור, הם עדיין די חסרי תועלת מבחינה מעשית. הם צורכים המון בשר, שמן הסתם בא על חשבון הבשר שבני האדם יכולים לאכול, אבל התועלת שאפשר להפיק מהם היא די מוגבלת, מכיוון שהם לא ממלאים פקודות, לא משתתפים בצייד וכדומה. ואם הם לא חמודים ולא מביאים תועלת, למה לגדל אותם? הקושי הזה הוא הסיבה שהיו מדענים שההסבר הזה לגבי האופן שבו בויתו הכלבים בימי קדם, לא סיפק אותם, והספקנות הזו הובילה בסופו של דבר לניסוי מרתק ויוצא דופן שזכה לכינוי אחד הניסויים החשובים ביותר בהיסטוריה של הביולוגיה. דימיטרי בלייאב נולד ברוסיה ב-1917 ומגיל צעיר יחסית התעניין בביולוגיה ובגנטיקה. הוא למד במכון האקדמי לחקלאות במוסקווה, ובתום לימודיו החל לעבוד במכון מחקר במוסקווה, שהתמקד בגידול בעלי חיים לצורך הפקת פרוות שברית המועצות הצעירה יצאה למדינות אחרות. בלייאב היה חסיד מושבע של תורת האבולוציה, וקרא בשקיקה את כתביו של צ'רלס דרווין. אחד מאותם כתבים היה הספר שיצא לאור ב-1868, בשם השינויים בבעלי חיים וצמחים תחת ביות. The Variation of Animals and Plants Under Domestication. דרווין תיאר בו תופעה מסקרנת, אותה הוא חינה בשם תסמונת הביות, Domestication Syndrome. דרווין הבחין בעובדה שיונקים ממינים שונים שעברו ביות על ידי בני האדם, חולקים מספר תכונות מובהקות שמפרידות בינם ובין אותם מינים בגרסאות הלא מבויתות שלהם. למשל, לכבשים, כלבים וחזירים מבויתים יש אוזניים שמוטות, בעוד שלזאבים הלא מבויתים למשל יש אוזניים סקופות. לכלבים, חתולים ואחברים מבויתים יש חותם קצר יותר מאחיהם הלא מבויתים, וגם השיניים שלהם יהיו קטנות יותר. מינים מבויתים הם לרוב קטנים יותר ממקביליהם הלא מבויתים, המוח שלהם קטן יותר, הזנבות שלהם מסולסלים, והפרווה שלהם מנוקדת בכתמים צהובים ולבנים. שוב, אלו תכונות שמופיעות בכמעט כל בעלי החיים המבויתים, ולא משנה אם מדובר בפרה או באחבר. בלייאב נתקל בעצמו בסינדרום הביות במסגרת עבודתו במכון המחקר, והתופעה הזו עוררה את סקרנותו. הוא שאל את עצמו, מדוע מופיעות אותן התכונות שמאפיינות את סינדרום הביות בבעלי חיים ממינים שונים לחלוטין, מחתולים, דרך כבשים ועד כלבים? מהו החוט המקשר בין כל אותם בעלי חיים? מבחינה פיזיולוגית, כל המינים האלה הם יונקים, אבל פרט לכך, הם די שונים זה מזה בגודל ובתזונה. גם התפקידים שבעלי החיים האלה ממלאים בתרבות שלנו שונים מאוד. את חלקם אנחנו מגדלים למאכל, חלקם עובדים בשדות, ואחרים, כמו הכלבים, ממלאים תפקידים כמו הגנה וליווי. שוב, אין חוט מקשר מהותי ביניהם. בלייאב הפך במוחו בבעיה, ולבסוף מצא קשר פוטנציאלי שכזה. לא בפיזיולוגיה של בעלי החיים המבויתיים, אלא בהתנהגות שלהם. כל בעלי החיים האלה חברותיים כלפי האדם. יש להם מזג נוח והם כמעט תמיד שלווים ולא תוקפניים. אבל מה הקשר בין התנהגות חברותית ולא תוקפנית לבין כל אותם סממנים גופניים של סינדרום הביות? בלייאב החליט להקדיש את זמנו לפתרון השאלה המסקרנת הזו. ב-1953 הוא החליט לעבור לסיביר והתקבל להיות סגן מנהל המכון לגנטיקה בנובוסיבירסק, עיר בדרום מזרח רוסיה. שם, ב-1959, הוא יזם את הקמתו של ניסוי יוצא דופן. במרכז הניסוי עמדו שואלים ממין המכונה שואל כסוף, סילבר פוקס, שהוא סוג של שואל פרה, משמע שואל שלא עבר ביות. בלייאב בחר את השואלים משתי סיבות. הראשונה היא ששואלים מתרבים במהירות גבוהה יחסית ומעמידים דור חדש של צאצאים בתוך שנה אחת בלבד. השנייה, מכיוון שהם,
כמו הזאבים, שייכים למשפחת הכלביים, ולכן הם מדמים במידה מסוימת את הזאבים הקדומים שהיו אבות אבותיהם של הכלבים המודרניים. בלייב וצוות העוזרים שלו גידלו את השואלים בכלובים, וכשנולדו גורים חדשים, החוקרים ניסו להתקרב אל הגורים הצעירים וללטף אותם. ככלל, שואלי פרא, כמו זאבים, לא אוהבים בני אדם. הם מפחדים מאיתנו ונוטים לברוח, או אם הם מרגישים מאוימים, לנהום באיום ואפילו לתקוף. אבל לא כל השואלים נולדו זהים. מבין כלל אוכלוסיית השואלים, יש כאלה שהם פחדנים יותר, ויש כאלה שהם פחדנים פחות. מתוך כל 10 גורים בקבוצת הניסוי, החוקרים בחרו גור אחד בלבד שהיה הכי פחות פחדן, או בניסוח אחר, הכי ידידותי כלפי החוקר שניסה ללטף אותו, והגור הזה הוא זה שזכה באפשרות להעמיד צאצאים בדור הבא. כל שאר השואלים הפחות ידידותיים, ובכן, אין דרך נעימה לומר זאת, הם הפכו לפרוות. במילים אחרות, השואלים של בלייב עברו ברירה קשוחה ובלתי מתפשרת. רק 10% מהשואלים בכל דור חדש, אלה שבמקרה לגמרי נולדו עם קצת פחות פחד מבני אדם מאשר חבריהם לקבוצה, שרדו וזכו להתרבות. תוצאות הניסוי היו לא פחות ממדהימות. בדור הרביעי של השואלים נולד שואל שקשקש בזנב כשחוקר התקרב אליו. זה אולי נשמע לכם כמו עניין של מה בכך, אבל הווטרינר דוקטור תדהר קליין מבקש להזכיר לנו עובדה חשובה. תשים לב, אני לא ראיתי אף פעם זאב שמקשקש בזנב. זה תכונה כלבית פרופר. אני לא תראה כלב בטבע, שואל, טן, זאב שמקשקש בזנב. וגם דברים שהם עושים כלפינו, כמו להשאין עלינו את הראש, בוא להרשית לנו רגל, לתת לנו יד כביכול. כל הדברים האלה הם, הם, הם לא דברים שקיימים בקבוצות שחיות בטבע, בבר. אף אחד לא לימד את השואל הזה לקשקש בזנב, ואף אחד גם לא ברר את אבותיו לפי יכולתם לקשקש או לא לקשקש בזנבותיהם. התכונה הזו הופיעה באופן ספונטני לחלוטין. וזו הייתה רק ההתחלה. 6 לתוך הניסוי, בדור השישי, נולדו מספר שואלים שלא רק שקשקשו בזנבם למראה חוקר אנושי, הם למעשה איבדו כל פחד מבני האדם. הם לקקו את ידיהם של החוקרים, התגלגלו על הגב כדי לקבל תשומת לב וליטופים, הסכימו שבני האדם ירימו אותם על הידיים, ואפילו איבבו בצער כשהחוקרים יצאו מהכלוב. 10 לתוך הניסוי החלו להופיע גם סממנים פיזיים מובהקים של סינדרום הביות. כתמים לבנים צהובים החלו להופיע על פרוות השואלים, החותם שלהם הלך וקטן בהדרגה מדור לדור, השיניים שלהם הלכו וקטנו, והרגליים שלהם נעשו קצרות יותר. בדיקות מעבדה הראו שהרמה הממוצעת של הורמוני סטרס אצל שואלים נחמדים פחתה בחצי לעומת קבוצת הביקורת, ושמחזור היחום שלהם הלך והתארך לעומת שואלי הפרא, עוד תופעה מוכרת אצל בעלי חיים מבויתים. שימו לב לפרט מהותי באופן שבו התנהל הניסוי של בלייב. הקריטריון היחיד לפיו נבררו השואלים היה יחסם כלפי בני האדם. לא צבע הפרווה שלהם, לא גודל השיניים, ולא אם הם חמודים יותר או פחות משאר הגורים. רק חברותיות כלפי בני האדם, וזה הכל. ולמרות שהלחץ הברירתי שהופעל על השואל נגע אך ורק להתנהגות שלו, התוצאה בפועל הייתה שינויים גם במאפיינים הפיזיים של השואלים. גודל החותם, השיניים, כתמים על הפרווה וכדומה. במילים אחרות, בלייב הוכיח שברירה שמופעלת אך ורק על ההתנהגות של בעל חיים, יוצרת את כל אותו מגוון של תכונות התנהגותיות ופיזיולוגיות שצ'רלס דרווין זיהה בבעלי חיים מבויתים. והתגלית הזו פותחת את השער להסבר אפשרי נוסף לאופן שבו הפכו זאבי הפרא לכלבים שמוכרים לנו כיום.
כזכור, התיאוריה הקלאסית לגבי ביות הכלבים גרסה שאנחנו, בני האדם, קבענו ועיצבנו את תכונותיהם של הכלבים הראשונים באמצעות ברירה מלאכותית ומכוונת. בני האדם הקדמונים בחרו את הזאבים המועילים ביותר, או את אלה שהיו להם את השיניים הקטנות או הרגליים הקצרות וכדומה, וכך במרוצת הזמן הפכו הזאבים לכלבים כפי שאנחנו מכירים אותם כיום. אבל הניסוי של בלייב מרמז על אפשרות אחרת שזכתה לכינוי ברירת הנחמדים. על פי התיאוריה הזו, לא אנחנו בייתנו את הזאבים, אלא הזאבים בייתו את עצמם. בואו נחזור למחנה הפרה-היסטורי שלנו. בגרסה הזו של הסיפור, אג לא חולמת אפילו על לאמץ גור של זאבים. היא זוכרת איך זאב גדול ומפחיד טרף את סבא שלה, התקרב בטעות למאורה שלו. אז אג ממש לא אוהבים זאבים, וגם הזאבים ממש לא אוהבים אותם, וכולם שומרים על כמה שיותר מרחק זה מזה. כשאג מסיימים את ארוחת הצהריים שלהם, הם משליחים את שאריות האוכל לערמה גדולה מחוץ למחנה. יום אחד הם רואים להפתעתם זאב מסתובב ליד הערמה ונובר בשאריות המזון. אני אומר להפתעתם, מכיוון שבדרך כלל זאבים לא מתקרבים למחנה שבני האדם. הם מפחדים מאיתנו ומעדיפים למצוא טרף במקום אחר. אבל הזאב הזה, שנקרא לו, היה כנראה רעב מאוד מצד אחד, ואולי הוא היה גם קצת פחות פחדן משאר חבריו הזאבים. אז מתגבר על הפחד, מתקרב לערימת השאריות, וכך זוכה בסוג של ארוחת חינם. השנים חולפות. הצאצאים של אג ומם עדיין לא מתקרבים לזאבים, אבל שבזכות האומץ שלו זכה לאכול טוב יותר משאר חבריו הזאבים, היו המון צאצאים בריאים וחזקים, שגם הם, כמו, פחות מפחדים מבני האדם, ולכן הם מעיזים להסתובב בקרבת המחנה ולאכול מהשאריות שלהם. יום אחד, הנכד של הנכד של הנכד של אג שומע את הזאבים שמסתובבים לא רחוק מהמחנה שלו נוהמים בקול. מטפס על העץ ורואה טיגריס מתקרב למחנה. הוא מזעיק את שאר חברי השבט שמקימים מהומה גדולה, והטיגריס מסתלק. מתחיל לחשוב. אמנם כולם יודעים שזאבים מסוכנים לבני האדם, אבל הזאבים האלה נראים קצת יותר ידידותיים, ובזכותם כולם ניצלו מהטיגריס. אז אולי הזאבים האלה הם לא כל כך נוראים כפי שתמיד חשבנו? אולי אפילו כדאי שהם יסתובבו באזור ויתריעו על איומים מתקרבים. אז בארוחת צהריים הבאה, לוקח איזו חתיכת בשר צ'נה ומשליך אותה לערמה מחוץ למחנה. אחד הזאבים, שהוא הכי פחות פחדן מכל שאר הזאבים הפחות פחדנים, לוקח סיכון, מתקרב ראשון לערמה וזוכה בבשר הטעים. הסיפור ההיפותטי הזה מתאר למעשה גרסה טבעית ולא מתוכננת של ניסוי השואלים של בלייב. על פי הגרסה הזו, הזאבים שהכי פחות פחדו מבני האדם, או בניסוח אחר, הזאבים שהיו הכי ידידותיים לבני האדם, למרות שנזכור שבשלב הזה ידידותיות פירושה בסך הכל לא לברוח הכי רחוק שאפשר, הם זכו לאכול טוב, ולכן סיכויי ההישרדות שלהם עלו. הם העמידו יותר צאצאים, שהיו גם הם ידידותיים לבני האדם. כפי שהדגים ניסוי השואלים, לחץ ברירתי שפועל על התנהגות יכול להוביל להופעתן של כל אותן תכונות שאנחנו מכירים מסינדרום הביות, מקשקוש בזנב ועד שיניים קטנות יותר. במילים אחרות, על פי התיאוריה הזו, לבני האדם לא הייתה השפעה ישירה על הזאבים. לא אנחנו היינו אלה שהחלטנו איזה זאב יחיה ואיזה זאב ימות. אנחנו בסך הכל זרקנו שאריות מזון מחוץ למחנה, ונתנו לזאבים הפחות פחדנים יתרון אבולוציוני על פני הזאבים הפחדנים יותר. הזאבים הפחות פחדנים שרדו, ולמעשה בייתו את עצמם והפכו לכלבים. זאת ועוד, ניסוי השואלים של בלייב הראה שתהליך הביות הזה יכול היה להתרחש במהירות מסחררת בקנה מידה אבולוציוני, בתוך
כמה עשרות דורות בלבד. זו הייתה מסקנה מרתקת, שהייתה עשויה לחולל מהפכה בתחום חקר הביות, אבל לבלייב היו שתי בעיות רציניות. הראשונה הייתה שלבלייב לא היה שום הסבר מניח את הדעת לגבי השאלה איך בדיוק מתרחש סינדרום הביות. מה הקשר בין מידת הנחמדות של השואל לצבע הפרווה שלו או לגודל השיניים שלו? ללא ההסבר הזה, יהיה לו קשה מאוד לשכנע את שאר הביולוגים לאמץ את התיאוריה שלו לגבי ביות הכלבים. הבעיה השנייה הייתה אפילו עוד יותר קשה, והיא שבלייב היה, ותסלחו לי על השפה הציורית, בפאנג סיביר. הוא והשואלים שלו היו פחות או יותר במקום הכי נידח בכדור הארץ, ולא רק שבלייב היה בפאנג סיביר, שנות ה-50 וה-60 היו גם ימי שיא המלחמה הקרה, מה שאומר שהתקשורת בין המדענים במערב ועמיתיהם במזרח הייתה מינימלית בלאו הכי. כתוצאה מכך, כמעט אף אחד במערב לא שמע על הניסוי של בלייב. המדען הסובייטי המשיך לגדל את השואלים שלו שנה אחר שנה ודור אחר דור, עד שב-1985 הוא הלך לעולמו. אבל גם אז הניסוי לא הפסיק. לודמילה טרוט, מדענית שבלייב גייס עוד בשנות ה-60, החליפה אותו והמשיכה להרבות את השואלים, גם כשברית המועצות התפרקה והתנאים מסביבה, גם הפיזיים וגם הכלכליים, נעשו קשים מנסו. רק ב-1999, 40 שנה לאחר שהניסוי יצא לדרך, היא כתבה מאמר מפורט על ניסוי השואלים ותוצאותיו, והמדענים במערב שמעו בפעם הראשונה על הניסוי המהפכני של בלייב. בשנים שחלפו מאז שהלך בלייב לעולמו, ההתקדמות שחלה בתחום הביולוגיה אפשרה לחוקרים להציע הסבר אפשרי לשאלה שהמדען העיקש לא יכול היה לענות עליה בתקופתו. כיצד יכול שינוי התנהגותי להשפיע על מאפיינים פיזיים של בעל חיים? מתברר שישנו סוג מסוים של תאי עצב שבשלב מוקדם מאוד של התפתחות העובר נודדים מהאזור שבו הם נוצרים אל כל מיני אזורים ברחבי הגוף, ושם הם משפיעים על המאפיינים הפיזיים השונים של בעל החיים, כגון צבע הפרווה, גודל השיניים וכדומה. מחקרים הראו שבבעלי חיים שעוברים תהליך של ביות התנהגותי, יש פחות תאי עצב מאותו הסוג שנודדים ברחבי הגוף. מכיוון שמערכת העצבים היא זו שמשפיעה על התנהגותו של בעל החיים, ההסבר הזה מציע קשר אפשרי בין ההתנהגות לבין המאפיינים הפיזיים שאנחנו רואים בסינדרום הביות. התגלית הזו, בשילוב התוצאות המרתקות של ניסוי השואלים, חוללו מהפכה בהבנה שלנו לגבי האופן שבו הפכו הזאבים החשדניים והתוקפניים לידידו הטוב ביותר של האדם. וכיום, תיאוריית ברירת הנחמדים, או בשמה השני, תיאוריית הביות העצמי, היא ההסבר המדעי המקובל לגבי האופן שבו השתנו הזאבים הקדומים והפכו לכלבים. בלייב זכה לאחר מותו להכרה בינלאומית נרחבת, ואם תבקרו אי פעם במכון שלו בנובוסיבירסק, תוכלו למצוא שם פסל של דימיטרי בלייב יושב על ספסל ולוחצת ידו של שואל כסוף, חמוד וידידותי. ראוי לציין שתיאוריית ברירת הנחמדים היא תיאוריה צעירה יחסית, ולכן יש חוקרים שעדיין מטילים בה ספק. בואו נציין שתי הסתייגויות חשובות שראוי לא להתעלם מהן. הראשונה היא שייתכן שהניסוי של בלייב היה פגום. כיצד? ובכן, בלייב רכש את השואלים הראשונים עבור הניסוי מחברה קנדית. הוא כנראה האמין שהשואלים שהוא קיבל היו שואלי פרא, אבל מחקרים מודרניים העלו שהשואלים המדוברים היו צאצאיהם של שואלים שחיו בשבי כבר מאז סוף המאה ה-19. זה אומר שהשואלים שהשתתפו בניסוי לא היו שואלי פרא במלוא מובן המילה, והעובדה הזו מטילה ספק לגבי תקפות המסקנות של בלייב לגבי תהליך הביות המואץ. ההסתייגות השנייה קשורה בתיאוריה הקלאסית שהזכרתי, התיאוריה שגורסת שבני האדם אימצו זאבים, גידלו אותם וכך השפיעו על התכונות שלהם באופן אקטיבי.
אמרתי לכם שזה לא ממש הגיוני שבני האדם יוותרו על הבשר יקר הערך שלהם לטובת בעלי חיים שלא ממש מביאים להם תועלת. אבל יש חוקרים שטוענים שלאדם הקדמון היה דווקא המון בשר צייד עודף, ולכן לא הייתה לו שום בעיה לחלוק אותו עם בעל חיים אחר, אפילו כזה שלא ממש מסייע לו. אלו כאמור הסתייגויות תקפות, אבל עושה רושם שהן לא מספיק משמעותיות כדי לסתור את העדויות החזקות לטובת תיאוריית ברירת הנחמדים. ובנוסף, תיאוריית ברירת הנחמדים גם נותנת לנו מענה מוצלח לשאלה שהצגתי בפתיחת הפרק. איך קרה שהכלבים השתנו באופן כל כך דרמטי ביחס לזאבים בתוך פרק זמן כל כך קצר? מכיוון שהמנגנונים הפיזיולוגיים שבבסיס סינדרום הביות פועלים בקצב מהיר ביותר, כפי שהדגים ניסוי השואלים של בלייב. אבל ישנה שאלה נוספת שתיאוריית ברירת הנחמדים לא נותנת לנו מענה עליה, והיא השאלה מדוע השתנו הכלבים כפי שהשתנו. בתחילת הפרק הכרתי לכם את ארצ'י, הכלב שלי, וסיפרתי לכם שלמרות שהוא מאוד חמוד ומתוק וכולנו אוהבים אותו מאוד, הוא גם, מה לעשות, טיפש כמו נעל. וכשאני אומר טיפש כמו נעל, אני מתכוון לזה באופן מילולי. למשל, ארצ'י מאוד אוהב לגנוב לי את הגרביים וללעוס אותם. עם הזמן אני גיליתי שאם אני רוצה שהוא לא ילעס לי את הגרביים, כל מה שאני צריך לעשות זה לשים אותן מתחת לנעליים. ארצ'י, הכלב הגאון, מסתכל על הנעליים, מסתכל עליי, מסתכל שוב על הנעליים, ולא יודע מה לעשות. מבחינתו, כאילו סגרתי את הגרביים בכספת. סיפרתי לכם גם שארצ'י הוא לא כזה מקרה מיוחד. המחקר מוכיח שכלבים ככלל הם הרבה פחות חכמים מקרוביהם הזאבים. מה פשר הדעיכה הקוגניטיבית הזו? מדוע התפתחו הכלבים להיות טיפשים יותר מהזאבים? כדי לענות על השאלה הזו, אנחנו צריכים לצלול עמוק יותר לתוך השינויים האבולוציוניים שהתחוללו אצל הכלבים במרוצת הדורות, ואל שתי תכונות מרתקות במיוחד שהתפתחו אצלם. אנחנו יודעים שכשאם ותינוקה מביטים זה בעיניה של זו, שני המוחות, גם של האם וגם של התינוק, מפרישים הורמון בשם אוקסיטוצין, המוכר גם בשם הורמון האהבה. כפי שמרמז הכינוי הזה, אוקסיטוצין הוא חלק חיוני מהתהליך של הבונדינג בין האם והתינוק. זה מה שגורם לנו לאהוב את הילדים שלנו בטירוף ולרצות להגן עליהם ולעזור להם בכל מחיר. באופן מפתיע, מסתבר שאותו הדבר בדיוק מתרחש גם כשכלב והבעלים שלו מתבוננים זה בעיניו של זה. שני המוחות, גם של הכלב וגם של האדם, מפרישים אוקסיטוצין. במילים אחרות, הכלבים חטפו במרכאות את המנגנון הנוירולוגי שעוזר לנו להיקשר לצאצאים שלנו, ומשתמשים בו לטובתם כדי לגרום לנו להתאהב גם בהם. זה המקרה היחיד שמוכר לנו בטבע שבו קיים חיבור הורמונלי שכזה בין שני פרטים משני מינים שונים. תכונה מרתקת וייחודית נוספת שפיתחו הכלבים היא שימוש בהבעות פנים. מסתבר שאצל הכלבים התפתח שריר מיוחד באזור העין, שריר שלא קיים אצל הזאבים, שמאפשר להם להרים את הגבות. אני לא חושב שאני צריך לתאר לכם את ההשפעה של התנועה הזו. אם ראיתם אי פעם כלב עצוב, אתם יודעים בדיוק על מה אני מדבר. הרמת הגבות גורמת לעיניים להיראות גדולות יותר וילדותיות יותר, והמוח האנושי שמפורסם ביכולת שלו לזהות הבעות פנים מפרש את התנועה הזו כעצבות, ואז אנחנו פשוט נמסים. מחקר שנערך בבית מחסה לכלבים הראה בבירור שכלבים שהפיקו הבעות פנים שכאלה אומצו במהירות גדולה יותר על ידי בני האדם מכלבים שלא למדו להשתמש בשרירי הגבות שלהם. עובדה שמעידה על היתרון האבולוציוני הברור של היכולת הזו. שתי התכונות או היכולות האלה שהתפתחו אצל הכלבים מסבירות לנו מדוע אנחנו כל כך אוהבים אותם ללא קשר לשאלה האם הם מביאים לנו תועלת או לא. אחרי הכל, אם אני חושב על זה, ארצ'י מסתובב לי בבית, מקבל ממני אוכל, מפזר את השערות שלו בכל מקום, ובנוסף הוא דורש ממני שאני אפתור לו כל מיני בעיות שיש לו בחיים, כמו כדורים שנתקעים מאחורי כיסאות. ומה הוא נותן לי בתמורה? כלום.
הוא לא רואה את העדרים שלי, לא סוחב את מסחלת השלג שלי, ואם הייתי עיוור, בחיי שהייתי מעדיף שהרובוט שואב האבק יראה לי את הדרך. כל מה שיש לכלב הזה לומר להגנתו, זה שהוא חמוד. מה עושה את ארצ'י חמוד? המראה שלו, מהגות שלו, לפעמים אפילו הפרצוף שלו, שזה כזה כל מיני פרצופים חמודים כזה. מה זה למשל פרצוף חמוד? אין לי מושג, יש לו לפעמים פרצופים חמודים כאלה. היכולת הזו של כלבים לגרום לנו להתאהב בהם ולרצות לטפל בהם ולדאוג להם, כפי שאנחנו דואגים לילדים שלנו, עשויה להסביר מדוע הם גם פחות חכמים מהזאבים. כדי לפתור בעיות מורכבות שניצבות מול הזאבים, האבולוציה פיתחה אצלם אינטליגנציה גבוהה, או יותר נכון לומר גבוהה ביחס לבעלי חיים אחרים, ויכולת לעבודת צוות. אבל במקרה של הכלבים, האבולוציה החליפה את האסטרטגיה הזו באסטרטגיה שונה לחלוטין, אסטרטגיה של שיתוף פעולה איתנו, בני האדם. זאת אומרת, לגרום לנו, בני האדם, לפתור לכלבים את הבעיות שלהם. ואם חושבים על זה, זו אסטרטגיה לא פחות מגאונית, מכיוון שלא משנה כמה פעמים ינסה זאב לפתור בעיה באמצעות ניסוי ותהייה או שיתוף פעולה עם שאר חברי הלהקה שלו, הוא לעולם לא יצליח להתעלות על המוח האנושי. במילים אחרות, הכלבים נעשו טיפשים במרכאות, בעקבות הביות, מכיוון שהם פשוט לא צריכים לדעת לפתור בעיות בעצמם. יש להם אותנו, וזה מספיק להם. וכשמשווים את מספרם הזעום של זאבים בטבע, לעומת מאות מיליוני הכלבים שחיים מצידנו כיום, קל לזהות איזו מבין האסטרטגיות האבולוציוניות האלה הוכיחה את עצמה כמוצלחת יותר. דוקטור תדהר קליין רואה בבירור את העדיפות של האסטרטגיה הכלבית על פני זו של הזאבים בעולם התוכן שלו, עולם הווטרינריה. נכון, הוא אומר, לזאבים יש חוש ריח יותר טוב והם גם רצים למרחקים ארוכים יותר, אבל... מצד שני, הם חשופים להמון גורמים שאין להם פתרון עבורם, כמו כמובן פציעות שמזדהמות, כמו לדוגמה גורמים מזהמים, כמו לדוגמה כל מיני גורמים אינפקטיביים, פרזיטים למיניהם, בין זה פרזיטים חיצוניים או פרזיטים פנימיים, שבסופו של דבר תוחלת החיים שלהם בהשוואה לכלבי הבית שלנו היא נמוכה בהרבה. וזה פה אני יכול להכניס אנקדוטה שאנשים אומרים לי, למה אתה לא נותן לנו לתת עצמות לכלב? בטבע הזאב אוכל כל הזמן עצמות, נכון? אבל בטבע הזאב חי 4 שנים. ואני חושב שאנחנו לא רוצים שבעל החיים שלנו בבית יחיה 4 שנים, אנחנו רוצים שיחיה באיכות טובה כמה שיותר. כנ"ל גם אלה ששואלים אותי, למה לטפל כנגד פרושים וקרציות? הרי גם בטבע יש פרושים וקרציות, נכון? אבל גם בטבע יש פרושים וקרציות, ומעבירים הרבה פרזיטים שאפשר גם למות בגלל נגיעות בפרזיטים האלה, אז אנחנו לא רוצים שזה יקרה אצלנו. אבל התובנה הזו, לגבי השימוש שעושים בנו הכלבים לצרכים שלהם, מעלה בתורה שאלה חדשה. אם ההיעזרות באינטליגנציה שלנו היא אסטרטגיה אבולוציונית מוצלחת כל כך, מדוע רק הכלבים מיישמים אותה? למה הזאבים למשל לא למדו להשתמש בנו כדי לעשות את החיים שלהם לקלים יותר? התשובה על השאלה הזו היא שכדי להיעזר בבני האדם, בעל חיים צריך קודם כל לעבור משוכה קוגניטיבית גבוהה ואפילו גבוהה מאוד, והיא היכולת לתקשר עם בני האדם. עושה רושם שהאבולוציה יצרה אצל ידידינו ההולכים על 4 יכולת פנומנלית לעשות את מה שאף בעל חיים אחר בטבע לא יכול לעשות, וזה לתקשר איתנו. למשל, מחקרים רבים הראו שכלבים טובים מאוד בלהבין מחוות של מיקום, כמו הצבעה עם היד על מקום מסוים, ואפילו מבינים היטב מחוות של מיקום בדרכים לא סטנדרטיות, כמו הצבעה עם הרגל. למעשה, עושה רושם שהכלבים אפילו יותר טובים מהקופים בעניין הזה. אותו הדבר נכון גם לגבי פקודות קוליות, כמו שב או תן יד, שכלבים מבינים באופן כמעט אינסטינקטיבי, בעוד שזאבים לא מצליחים לפענח גם אחרי אילוף ממושך. הכלבים גם ניחנו בעוד יכולת יוצאת מהכלל, והיא היכולת לעקוב אחרי המבט שלנו, שהיא תכונה חשובה מאוד בהקשר של תקשורת. עקיבה אחרי המבט שלנו מאפשרת לכלב להתניע במרכאות תהליך של תקשורת. כשארצ'י מסתכל לי בעיניים, אני יודע שהוא רוצה ממני משהו.
ובנוסף, היא מאפשרת לכלב להבין מתי הפקודות או המחוות שאנחנו עושים אכן מופנות אליו, לעומת זמנים שבהם אנחנו מתקשרים עם בני אדם אחרים. ואכן, המחקר מראה שכלבים נוטים להתעלם ממחוות אנושיות כשהאדם שנותן אותן מסתכל לכיוון אחר או כשהעיניים שלו מוסתרות. לסיכום, שאלנו כיצד זכו הכלבים בתכונות שלהם ומדוע הם שונים כל כך מהזאבים קרובי משפחתם. התשובה לדעת החוקרים היא הלחץ הברירתי שפעל על הזאבים הקדומים שהסתובבו בקרבת בני האדם והוביל לכך שרק הזאבים החברותיים והפחות תוקפנים כלפי האדם נהנו משאריות המזון שלנו וכך זכו ביתרון הישרדותי. ברבות השנים, ברירת הנחמדים הזו הובילה, כפי שהדגים ניסוי השואלים, להופעתן המהירה של מגוון תכונות שצ'ארלס דרווין העניק להן את השם הכולל סינדרום הביות. אבל הכלבים זכו ביותר מאשר רק זנב מסולסל ואוזניים שמוטות. הם גם למדו להשתמש במנגנונים נוירולוגיים אנושיים, כגון הפרשת אוקסיטוצין וזיהוי הבעות פנים, כדי לגרום לנו לאהוב אותם יותר, ובנוסף, למדו גם כיצד לתקשר איתנו בצורה אפקטיבית מאוד. אפקטיבית הרבה יותר, למשל, מזו של הזאבים, ואפילו מזו של הקופים. האמת, כשאני חושב על זה עכשיו, אולי כל הסיפור הזה לא צריך להפתיע אותי כל כך. תמיד חשבתי שארצ'י הוא כלב טיפש, וזה נכון, הוא באמת טיפש. אבל בתכלס, אם בוחנים את העניין באובייקטיביות, יש כאן יצור אחד שישן בקרית הנוחה שלו 18 שעות ביום, ויצור אחר שדואג למלא לו את הקערה באוכל משובח, להוציא אותו לטיול 3 פעמים ביום, ולנקות את השערות המעצבנות שלו כל בוקר. אז או שארצ'י לא כזה טיפש כמו שחשבתי, או שאני לא כזה חכם כמו שחשבתי. ועוד דבר אחרון. יש מי שספגו השראה מתורת האבולוציה של דרווין ומנסים ליישם אותה גם על בני האדם בווריאציה מעוותת של רק החזק שורד. הנאצים למשל השתמשו בטיעון הזה כדי להצדיק את הברוטליות שלהם כלפי מי שהם ראו כגזעים הנחותים יותר במרכאות. נעים לגלות שלא רק שזה לא נכון במישור המדעי, דרווין נזכיר טען שהמתאים שורד ולא החזק שורד, אלא שלפעמים ההפך הוא הנכון. דווקא הכלב הנחמד ולא הזאב החזק הוא זה שצוחק אחרון. זהו, עד כאן. תודה רבה לדוקטור תדהר קליין שהתארח בפרק, וכעת פינה קצרה בחסות חיותה, שבה אני עומד לעשות את הפרסומת הכי גרועה בעולם. בחיי, אם אני הייתי עובד במשרד פרסום, היו בועטים אותי החוצה אם רק הייתי מציע לעשות את מה שאני עומד לעשות בפינה הזו. תישארו איתנו, יהיה מעניין. ביטוח בריאות לכלבים ולחתולים. פינה בחסות חיותה. ביטוח בריאות לחיות מחמד בסטנדרט של רפואה פרטית. טוב, אז כמו שהבטחתי לכם, אני עומד לעשות את הפרסומת הכי גרועה בעולם. תגידו, אי פעם שמעתם פרזנטור של פרסומת שואל, אבל למה בכלל צריך את המוצר הזה? לא, ברצינות. נגיד, פרסומת בפריים טיים בטלוויזיה. נוף של כביש צר מתפתל ליד איזה צוק גבוה, מוזיקה קצבית, מכונית ספורט אדומה נכנסת לפריים, ואז הקריין שואל, אבל תכלס, בשביל מה צריך את זה? מה אני אעשה עם מכונית ספורט אם בכביש החוף יש פקק רצוף מרמת גן ועד חדרה? קאט. סוף הפרסומת. אף אחד לא קונה את האוטו. די גרוע, נכון? אז הנה השאלה שאולי תהרוס לי את הקריירה. ביטוח בריאות לחיות מחמד. בשביל מה בכלל צריך את זה? ביטוח לרכב או לדירה, את זה אני יכול להבין. רכב ודירה עולים הרבה כסף. אבל למה לי לעשות ביטוח לארצ'י שהוא כלב שקיבלתי בחינם ממישהו שהיו לו יותר מדי גורים? ברצינות, זה לא קצת מיותר כל הסיפור הזה? השם יוני קיל, נעים מאוד. אני מנהל את חיותה, הקמתי את החברה לפני 5 שנים. ניצלתי את זה שיוני הוא מאזין ותיק של עושים היסטוריה כדי לשאול אותו את השאלה החצופה הזו בלי שהוא יבעט אותי מכל המדרגות. יש המון המון פרוצדורות שעד לפני 10 שנים בכלל לא היו רלוונטיות, בכלל לא היו קיימות ברפואה וטרינרית, למשל, החלפת מסתמים,
אנדוסקופיות, ניתוחים, טיפולי סרטן. קח דוגמה למשל לכלב שבלע משהו חד. כלב בולע משהו חד ומגיע לווטרינר, אז הווטרינר אומר, אוקיי, בוא ניתן לו משהו שהוא יקיד. כמובן שיש המון סיכונים בדברים האלה. למשל, כשאתה נותן זריקת הקהל לכלב, אז החתיכות של העצם שהוא בלע, החדות האלה, יכולות לשרוט לו את הוושת, יכולות להיכנס לקנה הנשימה, יכולות לפגוע בעצב הווגלי, בווגוס שמחבר בין המוח ללב, יש אין סוף סיכונים. אבל תמיד יש אופציה עיקרה יותר שווטרינר כמעט לא מציעים, שזה אנדוסקופיה, להוצאת גוף זר, שנעשית בהרדמה מלאה, בצ'יק צ'ק, כמו ממש אפשר לשלוף את הגוף כמו שהוא, החוצה מהוושת או מהקבע. אבל, א', אנדוסקופיות כאלה צריך כמובן להזמין רופא מומחה שיודע לבצע את הדבר הזה, או בללכת למרכז חירום. כמובן שמדובר בטיפול הרבה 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 יותר יקר, שמתחיל בכמה אלפי שקלים. אבל הדברים האלה, אנשים לא מודעים להם, כי וטרינרים אפילו לא מציעים את זה, כי הם רגילים שהלקוח תמיד בוחר באופציה הזולה. יוני אומר כאן משהו מעניין. כיום עומדים לרשות הווטרינרים טיפולים הרבה יותר יעילים מבעבר, אבל מטבע הדברים אלו גם הטיפולים היקרים יותר, עובדה שמעמידה את הווטרינר במצב לא נעים. וטרינרים, אחד התסכולים הגדולים ביותר שלהם זה לשכנע את הלקוח לבחור בטיפול היקר ולא בטיפול הזול. משום שהם רוצים את טובת הכלב, אבל הלקוח הרבה פעמים מסתכל על זה, אוקיי, דוחפים אותי פה להוציא יותר כסף על טיפול תרופתי או על טיפול רפואי, ובעצם הווטרינר בעצמו, אפילו שזה לא, זה לא הסיבה המקורית לשכנוע הזה, הוא מרגיש את עצמו איש מחירות, וזה לא נעים. הקונפליקט הזה קיים באוויר. במילים אחרות, אם זה היה הילד שלנו על שולחן הטיפולים, היינו משלמים מבלי להניד אף-אף. אבל נרצה או לא נרצה, כשמדובר בכלב או בחתול, אפילו אם אנחנו אוהבים אותם בכל ליבנו, כסף הוא כן שיקול חשוב. עכשיו אני חושב שהבנתי. למה לעשות ביטוח בריאות לארצ'י? מכיוון שברגע האמת, חיותה נוטלת את העוקץ מהדילמה האכזרית הזו ועוזרת לי לעשות את הדבר הנכון. שלא לדבר על הכיף, כי התגובות של האנשים זה משהו אחר לגמרי מכשאתה מציל ילד. אז כולנו אומרים שאנחנו אוהבים את החיות, אבל למכור את הבית שלך כדי להציל את הכלב שלך, זה משהו כנראה הסתברותית פחות מקובל מלמכור את הבית שלך כדי להציל את הילד שלך. ולכן, כשיש את הביטוח הזה, והוא עוזר לך לעשות את הדבר הנכון, ולהציל את הכלב, לבחור בטיפול היקר, ה-overwhelming של האנשים והתחושה שעשית בדבר הנכון מתבטאת ישר בהוקרת תודה ובהמון פידבק חברתי שאנחנו לא רואים אותו אצל בני אדם. אז תספר לי איך עובד הביטוח הזה בפועל מבחינתו של לקוח. אתה יודע, נגיד שיש לי ביטוח של חיותה וארצ'י, הכלב החמוד שלי, כואב לו הבטן, הלכתי לווטרינר. מה קורה עכשיו? אז מה שיפה בחיותה שאנחנו מנסים לעשות את התהליך הזה מאוד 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 פשוט. ואני נורא נורא שונא תפסים, ונורא שונא למלא תפסים, ויש לי אפילו אלרגיה לדברים האלה, זה קשה לי. אני רציתי שיהיה תהליך שהוא כל כך נור בריינר, כל כך פשוט, שהבן אדם ירגיש שעכשיו שהוא צריך אותי, שהוא צריך את החברה, אין לו, הוא לא הולך לעבוד. זה הולך להיות פן. אתה הולך לווטרינר, על דעת עצמך, הווטרינר ממליץ על מומחה, אתה הולך למומחה, אתה מביא לנו קבלה חשבונית, עם התיק הרפואי של הסיכום מחלה, ובזה נגמר הסיפור שלך. כל התהליך הזה נעשה בדיגיטל, בבוטים שלנו. הוא פשוט הולך לתת לי מה שאני צריך בבית. והכסף אצלו בחשבון פחות משבוע ימים. זה מה שקורה בחיותה. אנחנו מנסים לשמור על תהליך שפשוט אנשים יגידו, וואלה, אנחנו מופתעים. לא רק שיגידו איזה כיף היה, אלא אנחנו מופתעים לטובה. זאת אומרת, אנחנו מנסים להעלות על הציפיות של הלקוחות שלנו. אז אם חשוב לכם להיות שם עבור חיית המחמד שלכם ברגע האמת ולהעניק לה או לו את הטיפול הרפואי הטוב ביותר שהווטרינריה המודרנית יכולה להציע, חיותה נמצאת כאן בשבילכם. בקרו בחיותה.com או חפשו חיותה עם א' בסוף בגוגל. חיותה, ביטוח בריאות לכלבים ולחתולים בסטנדרט של רפואה פרטית. זהו, עד כאן לפרק הזה של עושים היסטוריה. עושים היסטוריה הם דור שפיר, יותם הלחמי ובנור הברי בעריכה ובהפקה, שרה וכטל מנהלת את הקהילות, מיכל לברטובסקי מנהלת את סיפור משפחתי, אפי בריק ועריב שם טוב על המחירות, דני תימור מנהל העסקי,
ואני, רן לוי, כותב ומגיש אוכל לארצ'י פעמיים ביום. נשתמע בפרק הבא. להתראות. In this house we obey the laws of thermodynamics!